טוב, לעילוי נשמת רבי יעקב בן שמחה, נשמת יהודה בן מלכה. בן מלכה כתוב שם. ולרפואת רבי אריה בן סלימה. אוי אוי, שם שלך רפואה שלמה. נשמת מורבי, חניה בן רחל. שחת קרן בית אסתר. טוב. אנחנו סיימנו את פרק ז', אנחנו עכשיו מתחילים את מלכים ב', פרק ח'. כן? אז אומר לנו הפסוק. אגב, גם פרק ח', גם פרק ט', מתחילים שתיהם באותה מילה. מתחילים במילה ואלישע. טוב. אומר פה הכתוב, ואלישע דיבר אל האישה אשר החיה את בנה לאמור, קומי, הולכי, את וביתך, וגורי באשר תגורי. כי קרא אדוני לרעב, וגם בא אל הארץ, שבע שנים. זהו, זהו, הפסוק הזה למעשה אמרנו שהוא שייך לפרק ד', בפרק ד', כן, אחרי שראינו שאלישע החיה את השונמית, את הבן של השונמית, סליחה, אז שם כתוב בפרק ד' פסוק למד ח' ואלישע שב הגלגלה והרעב בארץ, כן? זה אומר שכבר הרעב התחיל ואיפה באמת התבשרנו על הרעב הזה? כאן בפרק ח'. רק הפסוק הזה נכתב פה, אנחנו כבר נסביר למה. אבל למעשה הסדר הכרונולוגי של האירועים זה למעשה מה שמופיע פה בתחילת פרק ח' זה מיד שייך למה שקרה עם הבן של השונמית. אחרי שהבן של השונמית החיו אותו, כן, אחרי שאלישע החיה את הבן של השונמית, אז הוא אמר לה שמכיוון שהקדוש ברוך הוא קרא לרעב וגם בא אל הארץ והוא יארך שבע שנים, לכן כדאי שתעזוב את הארץ ותעבור למקום אחר. אומר המלבים שאיך אנחנו יודעים שבאמת הפסוק הזה נאמר כבר עוד לפני המקום שהוא נכתב בו, כי לא כתוב וידבר אלישע אל האישה. לא כתוב וידבר אלישע אל האישה, כתוב ואלישע דיבר אל האישה. הוא מקדים את האדם, את אלישע, והוא גם אומר את התואר, את הפועל בלשון עבר. הוא אומר ואלישע דיבר אל האישה. אם היה כותב וידבר אלישע אל האישה, היית יכול לומר שהוא דיבר עכשיו. אבל אומר מזה שנאמר ואלישע דיבר אל האישה, משמע שהוא כבר דיבר איתה מאז שהוא החיה את הבן שלה, ואמר לה שתקום ותעבור לארץ אחרת. עכשיו, למה באמת זה נכתב פה? אם באמת הוא כבר אמר את זה שם, אז למה זה נכתב פה? היה צריך לכתוב את זה בפרק ד'. אומר לה, נכון, זה פשטות, כן, אבל זה אנחנו אומרים כשאין ברירה. אבל אם אפשר לתרץ את זה בצורה יותר טובה, אז אפשר. למה לא? זה נכון, זה תירוץ שאומרים, משתמשים בו לעתים, אבל זה כשהם ברע, אז הם מגיעים לתירוץ הזה. זה כמו שנגיד אומרים, רב תנא ופליג. רב תנא ופליג לא משתמשים בתירוץ הזה ככה כברירת מחדל, כשאין מה להגיד, זה, או כלומרים לא זו, אף זו, זו ואין צריך לומר זו. יש תירוצים שמשתמשים בהם, אבל בשעת הדחק. אז נכון, דוגמה, מה שיש לנו פרשת תרומה ותצווה, זה ודאי שזה היה אחרי כתיסה, כי כתיסה היה עגל, ואחרי העגל היה את המשכן. בסדר. אומר אברבנאל, שכאן כתוב, כן, שבהמשך אנחנו נראה שגיחזי מספר ליורם את זה שאלישע, את הנס שאלישע החיה את הבן של השונמית. אז כיוון שמוזכר כאן בהמשך שגיחזי בא וסיפר את הנס שאלישע החיה את הבן של השונמית, לכן אומר, נזכר פה גם העניין הזה של אלישע דיבר לאישה אשר החיה את בנה לאמור, קומי, הולכי את וביתך וכו'. כן, זאת אומרת, כיוון שאנחנו נראה בפסוק ד', בפסוק ה', ששם הגחזי מספר ליהורם על זה שאלישע החיה את הבן של השונמית, לכן נזכיר פה ואמר, ואלישע דיבר אל האישה אשר החיה את בנה, ואמר לה, כך וכך תעשי, כי יגיע רעב. אומר אברבנאל גם כן, שייתכן שבמה שקרה עם הרעב נתקיים מה שאמר הקדוש ברוך הוא
לאליהו הנביא. אליהו הנביא אומר לאליהו בפרק י"ט, במלכים א', אומר לו, מה אומר לו? אומר לו שימשך את חזאל למלך על ארם, הוא לא משך אותו, את זה חזאל, את זה אנחנו נראה בהמשך שאלישע עשה. גם את יהוא בן נמשי אומר שימשך למלך על ישראל, גם את זה הוא לא עשה, והסברנו אז בשם המלבין, שמכיוון שאחאב נחם על החטאים שלו, כן, והתוודה ועשה תשובה, לפחות על העניין הזה של, של העבודה, של, של מה שעשה עם כל הסיפור הזה של כרם נבות, אז לכן ניתנה לו אורכה, כן, כשהוא אמר, אבי תראה בימיו, בימי בנו אבי תראה. אז לכן לא היה אפשר למשוח את יהוא בחיי אחאב, היה מול להגיע הזמן, אבל בגלל שאחאב חזר בתשובה, ניתנה לו אורכה, ולכן הגזרה נדחתה לזמן יותר מאוחר, ולכן, מכיוון שכבר אליהו היה צריך לעלות בסערה שמיימה, אז אלישע משך את יהוא למלך אל ישראל, ואת חזאל למלך על ארם. אבל, אומר פה אחרי זה, והיה נמלט מחרב הקצוות של עם ישראל, הוא כבר התחיל להשחית בהם, ואפילו קצת התחיל להגלות מהם, אבל יש כאלה שחזאל לא התעסק איתם, ואלה המשפחה של אחאב. אז אותם ימית יהוא. אומר, והנמלט מחרב יהוא ימית אלישע. אז מי שימלט מחרב יהוא, שזה לא במשפחה של אחאב והחזיה הנכד של יושפט, שאותם יהוא הרג, אבל יהוא לא בא להרוג אנשים אחרים מעם ישראל. אז הנמלט מחרב יהוא ימית אלישע. אז איפה ראינו שאלישע המית? אז ראשי אומר שמה על המקום שהמית את 42 נערים עם הדובים, שיצאו דובים מהיער והרגו 42 ילדים. אומר אברבנאל, ייתכן שגם הרעב שקרה בימי אלישע, זה היה גם חלק מהעונש שנאמר והנמלט מחרב יהוא ימית אלישע, כי סביר להניח שבשבע שנות רעב מתו אנשים רבים. זה לא שהיו מתי מספר, זה לא מדובר על רעב שהיה במשך זמן קצר, חצי שנה או שנה, זה היה במשך שבע שנים רצופות, ואם אנשים עוד יחזיקו בהתחלה מהאברבנאל, ייתכן שגם כאן נתקיים הדבר הזה שאמר הקדוש ברוך הוא לאליהו, והיה נמלט מחרב יהוא ימית אלישע, שעל ידי הרעב הזה שהיה במשך שבע שנים, מתו אנשים רבים. אומר הכלי יקר, אשר החיה את בנה, אומר הכלי יקר דבר יפה. אומר, מכיוון שכן, אותו הבן הזה היה צריך החייה, כן, אחרי שנולד וחלה ומת, ואלישע התאמץ ועשה בשבילו השתדלות גדולה כדי להחיות אותו, התפלל והכל, אז אומר אלישע לשונמית, אומר לה, אני חייתי את הבן שלך בשביל שהוא יחיה, לא בשביל שהוא ימות. עכשיו, אם תישארו פה, מה יקרה? הרעב יגרום לכם למות. אז לא עשיתי את כל התורח הזה ואת כל ההשתדלות הזאת והתפילות ושכב עליו והכל בשביל שימות אחרי זה מהרעב. לכן אומר, ואלישע דיבר לאישה שהחייה את בנה. הוא אומר, אני חייתי את הבן שלך בשביל שישאר חי. אז אם אנחנו רוצים שישאר חי, מכיוון שהולך להיות פה רעב גדול, לכן אמר לה שתקום ותלך למקום אחר, כדי שהיא והמשפחה שלה יישארו בחיים. אומרת הגמרא במסכת תענית, כן, אתם סתם ראיתם את זה עם הרב גדעון, אבל נחזור על זה. מסכת, מה? כן, כן. פרק ח', פסוק א'. אומרת הגמרא, בתענית דף ה', עמוד א', שמה לגבי שאלת גשמים, כן? עד מתי שואלים את הגשמים? אז שמה, הגמרא אומרת, שכתוב, ויורד לכם גשם מורה ומלקוש בראשון, מכאן רואים ששאלת הגשמים זה עד ניסן, עד שיצא ניסן. שואלת הגמרא, וכי היורה יורד בניסן? כשאתה אומר, ויורד לכם גשם, מורה ומלקוש בראשון, משמע לכאורה שגם היורה וגם המלקוש יורדים בניסן. איך זה יכול להיות? הרי אנחנו ראינו שיורה במר חשוון ומלקוש בניסן. הוא אומר, מביא ברייתא שאומרת יורה במר חשוון ומלקוש בניסן. אומרת הגמרא, אחי אמר רבי יוחנן, בימי יואל בן פתואל נתקיים מקרא זה דכתיב ויתר הגזם אכל הרבה. כן? יואל בן פתואל, יש אומרים שהיה בנו של שמואל הנביא,
והאריך ימים, בגלל שחזר בתשובה, האריך ימים מהזמן של שמואל הנביא עד לזמן הזה של אלישע. ככה, לפי אחת הדעות. הוא מופיע בתרי עשר. הוא מופיע בתרי עשר, ורוב הספר שלו מדבר דברים לא כל כך נעימים. לפחות החלק הראשון של הספר, אחר כך הוא קצת מדבר בצורה קצת יותר של נחמה, אבל בהתחלה הוא אומר שמה, שימו זאת הזקנים, ועשינו כל יושבי הארץ, הייתה זאת בימיכם ועם בימי אבותיכם, עליה לבניכם ספרו, ובניהם לבניהם, ובניהם לדור אחר, זאת אומרת, יקרה דבר שאתם תספרו אותו דור אחרי דור, מרוב שהוא יהיה דבר יוצא דופן בחשיבות שלו. כן, דבר שלא קורה כל יום. אז הוא אומר פה, יתר הגזם אכל הרבה, ויתר הרבה אכל הילק, ויתר הילק אכל לחסיל, כן? אז הוא פה מתנבא שיבוא רעב גדול על ארץ ישראל, ויבוא בין השאר על ידי הרבה, שיבוא הרבה ויאכל את כל מה שנמצא צומח, ולא יבוא הרבה לבד, אלא יבוא הרבה עם כמה וכמה מינים. אז הוא אומר פה, גם יבוא הרבה, גם יבוא ילק, גם חסיל, מה? וגם גזם. כן, וזה מה שאומר רש"י במכת הרבה, שאצל משה נאמר כמוהו לא היה וכמוהו לא יהיה, מין אחד. מין אחד בכמות שלו לא היה ולא יהיה, אבל יהיה כמוהו בזמן יואל, שיבוא הרבה שמורכב מכמה מינים, מהרבה, מילק, מחסיל, מגזם, זה כל מיני סוגים של חגבים. ובאמת, מבחינת הכמות של מה? לא, לא, לא שותק. לא, כלום, תודה. טוב. אז אומר שמרה שהיה למקום, אז נכון שמבחינת המין האחד שהיה בזמן משה, זה היה הרבה בעוצמה הכי גדולה שיכולה להיות, כמוהו לא היה וכמוהו לא יהיה, אבל אצל יואל אומר יהיה הרבה שמורכב מארבעה מינים, ומכיוון שהוא מורכב מארבעה מינים, אז הגודל היחסי שלו יהיה יותר גדול משל משה. ומשה מין אחד יהיה, נגיד שבאו דוגמה 100,000 חגבים, כן, בזמן משה, כל אלה באו ממין אחד, אבל אצל יואל יכול להיות שבאו 200,000 או 300,000, אבל היו מארבעה מינים. אז לעומת משה באמת, הרבה שהיה בזמן יואל, מה שיואל מנבא עליו זה הרבה יותר גדול מבחינת כמות, אבל זה כמה מינים. אבל אצל משה רבנו זה היה הרבה ממין אחד, ובאמת מין אחד, כמות כזאת גדולה, כזאת לא תהיה לא בעבר ולא בעתיד. אז הגמרא אומרת שמתי התקיימו דברי יואל כאן אצלנו, אצל אלישע, כן? זה כל מה שראינו בפרקים הקודמים, שהיה רעב גדול, עד שמכרו ראש חמור ב-80 כסף וכו'. אומר הפסוק פה, כן? כי קרא אדוני לרעב, וגם בא אל הארץ 7 שנים. אומרת הגמרא במסכת ברכות בדף נ"ה, ששלושה דברים הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם בעצמו, והם רעב ושבע ופרנס טוב. ולכל אחד הגמרא מביאה פסוק. לרעב, אומרת הגמרא, כתוב כאן, כי קרא אדוני לרעב וגם בא אל הארץ 7 שנים. זאת אומרת, רעב זה דבר שבא ישירות מהקדוש ברוך הוא. ושבע אומר, שכתוב בספר יחזקאל, וקראתי לדגן והרביתי אותו, אז זה בא לומר שקדוש ברוך הוא קורא לשבע, שיבוא שבע, כשם שקורא לרעב שיבוא, כך קורא לשבע שיבוא במקום הרעב, ואומר בפרנס טוב, מאיפה אנחנו יודעים את זה? ממה שכתוב בפרשת כי תישא, כן, אומר שמה, ראה קראתי בשם, בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, כן? אז אומר שקדוש ברוך הוא קרא בעצמו לבצלאל, שיהיה פרנס טוב על הציבור. אומר המעם לא עזר על הדבר הזה, שיש קשר בין שלושת הדברים האלה, בין הרעב לשבע לפרנס, כי הוא אומר, אם הפרנס יהיה טוב, יהיה רעב, יהיה שבע. אם הפרנס לא יהיה טוב, יהיה רעב. למה? כי הפרנס הוא המראה של הדור, מה שנקרא פני הדור. אומרים פני הדור כפני הכלב, הפרנס הוא פני הדור. לפי הדור, ככה הפרנס. אז לכן, ברגע שהפרנס הוא פרנס טוב, אז זאת אומרת שהדור הוא זכאי, הוא מגיע לו שבע. אבל ברגע שהפרנס הוא לא מתנהג כמו שצריך, אז הוא פרנס רע.
זה מראה שהציב, שהדור הוא גם דור חייב, ולכן יגיע רעב. אז לכן אומר רבי אמנואז, לכן שלושת הדברים האלה, רעב וסבא ופרנס טוב, ששלושתם קורא להם הקדוש ברוך הוא, זה בגלל שזה קשור אחד לשני, להגיד לך שהכל מגיע מהפרנס. זאת אומרת, הפרנס הוא המראה של הדור, ולכן אם הפרנס הוא טוב, מגיע סבא, ואם לא, מגיע רעב. אומרת הגמרא במסכת תענית. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן לרב יצחק, בהנח שבע שנים מה יאכול? מה אכלו במשך השבע השנים האלה? הרי בסדר, נגיד שהיו קצת רזרבות ממה שנשאר משנה שעברה, אבל מה עשו במשך שבע שנים? אנחנו ראינו שגם היו אנשים שנשארו בחיים, כן? אמר אחי, אמר רבי יוחנן, שנה ראשונה אכלו מה שבבתיהם, כן? שנשאר ככה, רזרבות. שנייה, אכלו מה שבשדות. כן, היו כל מיני, כן, דברים שנשארו בשדה, אכלו את זה בשנה השנייה. כבר פחות, ספיחים וכאלה. כן. שלישית, בשר בהמה טהורה. כן, כבר לא היה צומח, אכלו את החי. אבל איזה חי? חי טהור. פרות, כבשים, עיזים, שחטו, אכלו. בסדר. רביעית, בשר בהמה טמאה. כבר לא היה בהמות טהורות, אכלו בהמות טמאות. כמו שראינו, ראש חמור. ב-80 כסף. חמישית, בשר שקצים ומומסים. כבר אפילו בשר רגיל, נורמלי, כבר לא היה. היו צריכים לאכול כל מיני תולעים וכל מיני דברים שהנפש קצה בהם, כן? גם אם אדם אוכל בשר של בהמה טמאה, כן? זה לא כמו שקצים ומומסים. שקצים ומומסים, אפילו גויים, כן? פחות אוכלים שקצים ומומסים. יש כאלה שאוכלים, כן? ככל שהם יותר טמאים ויותר גשמיים, כן, אז הם אוכלים גם דברים כאלה. אני יודע, במזרח הרחוק, בכל מיני מקומות כאלה, אוכלים גם דברים כאלה, אבל אנשים רגילים, נורמליים, אוכלים בשר נורמלי, לא בשר כזה. שישית אומר שבשר ביניהם ובנותיהם, שנה שביעית בשר זרועותיהם, נקיים מה שנאמר, איש בשר זרועו יאכל, הגיעו למצב שכבר לא נשאר להם כלום, היו צריכים לאכול את הבשר של עצמם. השם ירחם. זה למעשה היה הרעב שהתארך, כן, הכי הרבה זמן. גם הרעב שהיה בני אליהו היה 3 שנים, וגם השלוש שנים שם לא היו 3 שנים שלמות. היו לדעה מחמירה שנתיים ומחצה, שנה ומחצה, כן? 3 חודשים מהשנה הראשונה, כל השנה השנייה, ו3 חודשים מהשנה השלישית. אבל כאן היו 7 שנים, גם אם נאמר שלא היו 7 שנים שלמות, אבל הרבה יותר מ3 שנים, והגיעו לאט לאט, לאט לאט, להידרדרות מבחינת המזון שהיה להם, עד שאכלו את הבשר של עצמם. אומר, ותקום האישה, ותעש כדבר איש האלוהים, ותלך היא וביתה, ותגור בארץ פלישתים 7 שנים, כן? אז אחרי שאלישע אומר לה, תקחי את הדברים שלך ותעזבי את הארץ, כי הולך להיות פה רעב גדול, אז שמעה בקולו ועברה לארץ פלישתים. אומר המלבים, אם לא היה אומר לאלישע לעזוב, לא הייתה עוזבת. למה? כי ראינו מה קרה לאלימלך, כן? כתוב, ויהי בימי שפוט השופטים ויהי רעב בארץ. מה עשה אלימלך? שהיה אז, היה אז אדם נכבד מאוד. כן? הלך ועזב את בני ישראל והלך לארץ מואב. הלך לקח את אשתו נעמי ואת בנם אחלון וחיליון, והלכו וגרו במואב. אחר כך לקחו אנשים נוכריות. ובסוף מתו גם אלימלך וגם בניו מחלון וכליון, ונשארה נעמי רק עם 2 הקלות שלה. וגם נהייתה ענייה, כן? זאת אומרת, הם עזבו את הארץ, למה? כי הוא היה לו הרבה כסף, ואז הוא אמר, עכשיו אני אהיה בית תמחוי, יבואו אליי כל יום ויום, יבואו אצל העניים, כל רעב ממנו יאכל, כל צמא ממנו ישתה, מה יהיה איתי? בסוף אני אזדקק לבריות? אז הוא, כיוון ש... היה בהול על ממונו, הלך, הוא ברח מארץ ישראל והלך למואב, וכל אלה נשארו פה דלים ואביונים, עניים ונדכאים, צועקים ואינם נענים. הקדוש ברוך הוא הקפיד עליו, הוא אמר, לא מספיק שעזבת את ארץ ישראל והלכת למואב, הלכת גם ונתת לבנים שלך להתחתן עם נשים נוכריות, נשים מואביות. לכן מת אלימלך, וגם בניו, וגם נהיה עני. אז באה, כשנעמי חוזרת עם כלותיה, מה אומרת, אני מלאה הלכתי, וכאן שבתי.
אל תקרני לי נעמי, קרני לי מרה, כי אמר לי שדה עד מאוד. אז לכן, זאת השונמית, כיוון שהייתה אישה יראת שמיים, כן, לא עשתה סמהר לצאת מחוץ מארץ ישראל לחוץ לארץ, גם כשהיה רעב. שהיא לא רצתה שמישהו ייקח מהכסף. כן, אבל זה אומר שהיא שמעה לנביא, בגלל שהנביא אמר לעזוב, אפילו שיכול להיות שמהרגע שלה, איך אני אעזוב את ארץ ישראל, ארץ אשר אני השם אלוקיך הבא, מראשית לשנה ועד אחרית שנה, אבל אמר לעזוב, עוזבים. זה הייתה לאמונת חכמים, וגם, כן, גם אנחנו רואים שהיא הלכה לארץ פלישתים, היא לא הלכה למקומות רחוקים, הלכה ככה לארץ פלישתים, לגבול, חיכתה מתי אפשר לחזור, ברגע שיגיד לאלישע שאפשר לחזור, אז חזרה. שונמית? לא יודע. יש אישה אחת, זה הייתה אשתו של עובדיה. יש שונמית, שזה הייתה אחות של אבישג שונמית. מי הייתה? לא יודע. טוב. אז אומר פה פסוק ג' ואם יקצה שבע שנים, ותשוב האישה מארץ פלישתים, ותצא לצרוק אל המלך, אל ביתה ואל שדה. כן, אז אחרי שנגמרו שבע השנים, חזרה שונמית לביתה וראתה שהשתלטו לה על הבית אנשים גזלנים. ראו שהבית, כן, נטוש. שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, אמרו יופי, מצוין. נשב פה, נאכל, נשתה, והנה יש לנו בית בחינם. ואז היא באה ורצתה להגיד להם שיצאו מהבית, אמרו לה, מה את עושה פה? מאיפה הגעת לפה? מה, הייתי גרה פה. מה, בסדר, את היית גרה פה, אנחנו גרים פה. זה שלי! אולי איך תביא הילד שלך? עברו כבר שבע שנים מאז שעזבת. עכשיו נזכרת להגיד שזה שלך? אז בקיצור, מה שקרה זה שהיא ראתה שבדרך רגילה אי אפשר להוציא את הבית והשדה מאותם גזלנים, לכן אמרה שתלך למלך. תלך למלך כדי שהוא יעשה משפט ויוציא את הבית והשדה מהגזלנים ויחזיר לה אותו. מביא הרד"ק פה את הירושלמי בבבא בתרא, פרק חזקת הבתים, כן? שם בחזקת הבתים מדברים על כל העניין של חזקה. שם נאמר שכמה זה חזקה? שלוש שנים. המשנה שם אומרת, כדי שילך שנה אחת לאספמיה, כן, אספמיה זה ספרד, שזה היה אז נחשב סוף העולם המוכר, המקום הכי מערבי בכדור הארץ, עד שגילו את אמריקה. ילך שנה ויחזור שנה ושנה יתעכב בדרך. זה כאילו זמן שאפשר למחות בו תוך כדי הזמן הזה. ואם עברו שלוש שנים ולא מחה, אז את חזקה. זהו, יבוא האדם אחרי חמש שנים ויגיד לו, אה, זה הבית שלי. אגיד לו, היה, אולי זה היה הבית שלך, אבל זה היה. אולי. כן. עכשיו שם הירושלמי מביא מחלוקת בין רב לשמואל, האם יש חזקה לבורח או לא. זאת אומרת, אם אדם ברח מהבית שלו, בא מישהו אחר, מתיישב לו בבית. ישב לו בבית חמש שנים, שש שנים. אחר כך חזר הבורח ואומר, זה הבית שלי. האם יש חזקה לבורח? זאת אומרת האם יש חזקה? אם יש שוכחה, שוכחה, בסדר. אם יש שטר למשל, שהשטר אומר שרשום על שמו, אין בעיה. כל הבעיה מתחילה מזה שאין סימוכים. הרי חזקה זה, מה זה חזקה? אדם בא, נועל, גודר, פורץ, וזהו. לא, אין לו איזה שטר שאומר, קניתי את זה. אם היה שטר, קניתי את זה, זהו, אין מה לעשות. אגב, זה מה שהיו עושים הבתרים. הבתרים בזמן בית המקדש, סליחה, הירושלמים בזמן בית המקדש, היו מזייפים שטרות על אנשי ביתר, שאנשי ביתר בחרו להם את הבתים, את השדות, היו מוצאים אותם מהבתים והשדות שלהם. ואז בגלל זה אנשי ביתר היו מקללים את עצמם, למה הם עלו לרגל, והיו אומרים, הלוואי שירושלים תחרב. ולכן, בגלל שהם סמכו כשירושלים נחרבה, אז לכן, אחרי 52 שנה, גם ביתר נחרבה. נורא להיום. כן, 52 שנה אחרי שירושלים נחרבה, גם ביתר נחרבה. נחרבה עד היסוד. במשך שלושה ימים היו במקום, בצד אחד היו אוכלים ושותים, בצד השני היו נהרגים, ולא היו מרגישים אלה מאלה. אז נחלקו רב ושמואל, האם יש חזקה לבורח או לא? זאת אומרת, אם אני אומר שיש חזקה לבורח, זאת אומרת שהבורח בא ואומר, תביא לי את השדה, אומר לו, יש לי חזקה, תחפש מקום אחר לחיות בו. תצדיק עליך את הדין, תאמר, השם נתן, השם לקח, יש שם השם מבורח, ותלך מפה.
רב אומר, אין חזקה לבורח. כשבא עם אדם שברח, בא וחזר ואומר, תצא מפה, צריך לצאת. אומר שם הירושלמי, שיש סייעתא לשמואל מהפסוק הזה. הפסוק הזה, שהיא הלכה למלך לצעוק על ביתה ועל שדה. אומר, אם נאמר כמו רב, שאין חזקה. יכול להיות, כן, מסתבר, כן. כבר אז נאמר רבי ישעיה זקן, אז יכול להיות שכבר נפטר. הוא לא מוזכר פה. אבל מה שאנחנו רואים בפסוק הזה, שהיא הלכה למלך לצעוק אל ביתה ואל שדה. אז אומר הירושלמי, אם תאמר שאין חזקה לבורח, זאת אומרת שברגע שבא אדם שברח מהבית שלו, הוא יכול להוציא את מי שיחזיק בבית שלו בלי ויכוחים, למה הייתה צריכה ללכת למלך? אלא משמע כדברי שמואל שיש חזקה לבורח, זאת אומרת שברגע שאדם ברח, אז יכול מישהו אחר להחזיק בבית, ואם הוא לא חזר אחרי 3 שנים, אז הבורח יכול להתייאש מהבית שלו, ולכן כיוון שלא הייתה לה דרך חוקית רגילה להוציא אותה מהבית, לכן הלכה למלך. עכשיו באמת אומר שמואל, למה באמת יש חזקה לבורח? למה אדם שברח מהבית שלו, אז כשהוא חוזר אחרי 3 שנים, אומרים לו, הלך הבית. אומר, כי אם היה אכפת לו מהבית, היה מוחה, היה מוחה. גם אם לא יכול לבוא ולמחות בפני מי שמחזיק, שהיה מוחה בפני אנשים אחרים. מחאה בפני אנשים אחרים נחשבת מחאה. היה בא ואומר, אני מגלה את דעתי, שאם יבוא מישהו, וינצל את העובדה שעכשיו אני ברחתי מהבית. הנה, למה אנחנו הולכים רחוק? עכשיו, בצפון, יש הרבה אנשים מפונים, בדרום יש הרבה אנשים מפונים. יכולים לבוא אנשים בני בליעל, ולבוא לתפוס להם את הבתים. אז אם הוא בא ואומר, אני מוכרה, טוב, עכשיו זה לא משנה כי אין 3 שנים, אבל... לא יצויה. כן. אבל, כן, גם היום הבתים רשומים בטאבו, יש הוכחות, יש הכל, אבל אני אומר סתם. כן, אבל חזקה זה נעל גדר פרץ, נכון? עכשיו, ברגע שהבית נטוש, שנה, שנתיים, 3, יבוא מישהו, ייכנס, יפרוץ, ויחזיק. היא באה, אחרי 7 שנים, אומרת, אהו, זה הבית שלי. גם אם היה שלך, היה שלך. אז הלכה למלך. אז אומרת הגמרא שם בירושלמי, אדם שרוצה שהחזקה שלו לא תפקע, שימחה. ואם לא יכול לבוא ולמחות באותו מקום, כי המקום הזה מסוכן, ייקח 2 עדים וימחה בפניהם, יגיד להם, אני מגלה את דעתי שאני עזבתי את הבית מחוסר ברירה, וברגע שאני אוכל לחזור, אני אחזור. ולכן, גם אם יבוא מישהו אחר כך ויחזיק בבית, אחר כך, טוב, הזכרנו. אה? לא, בסדר, הלכנו על השתייה, בסדר. אז בסדר, לא ידע, בסדר. אדם, איך אומרים, היום אומרים, אי ידיעת החוק אינה פותרת מעונש, כן? אז לכן, כשהיא ראתה שאין לה ברירה, מה, עשתה הלכה וצעקה למלך. מזה, אומר הירושלמי, מכאן ראיה לשמואל, שיש חזקה לבורח, כי אם לא הייתה חזקה לבורח, הייתה מוציאה אותם מהבית. אני אומר להם, זה הבית שלי, וזהו, ברחתי, בסדר. היא הייתה יכולה להגיד, יש הבדל בין אדם שהוא עזב את הבית מרצונו, לאדם שעזב את הבית מחוסר ברירה. במקרה הזה, אם הייתה נשארת בבית הזה, הבית הזה היה נהיה הקבר שלה. מה היה לה לאכול? לא היה מה לאכול. לא הייתה אישה שהיה לה הרבה אוכל והרבה קשרים וכל מיני אנשים שידאגו לה. הייתה אישה בודדה עם הבן שלה. לא, אנשים מארץ ישראל. היא עברה לארץ פלישתים כי אלישה אמר לה, תעזבי את הארץ ותגורי במקום אחר. כשהיא באה אחרי 7 שנים וחזרה מפלישתים לבית שלה, לשונם, פתאום רואה שהגיעו אורחים בלתי קרואים. והמלך מדבר על גחזי, נער איש האלוהים לאמור, ספרן עלי את כל הגדולות אשר עשה אלישע, כן? אז אומר פה הכתוב שהמלך ראה... אבל הוא היה עם צרה, איך נכנס למלך? לא נכנס. יצא החוצה. והמלך יוצא לקראתו. כן, ובסך הכל הוא בישר את הבשורה שמחנה הרם נטשו. בכל זאת, לפחות, אם לא להכניס אותו לעיר, לפחות לתת לו קצת כבוד. בכל זאת, הפיץ את הבשורה. אם לא היה אומר את זה, היו יכולים לשבת שם עוד יום, עוד יומיים, ולא לדעת כלום. אין מישהו שיבוא ויגיד להם, תשמעו, אלה ברחו. הם לא משאירים מגפון, אומרים, ברחנו, אפשר לבוא ולבזוז. לא.
היחידים שידעו מכל הסיפור הזה זה גחזי ובניו שהיו מחוץ לשער שומרון, היו מחוץ לעיר, ואז הם הלכו ואמרו לשוער, תשמע, המחנה נטוש, מלא אוכל, מלא בגדים, מלא כסף, מלא הכל, רק תבואו ותקחו. אז בא יהורם ויוצא לשער העיר ומדבר עם גחזי. ואומר לו, ספר נא לי את הגדולות אשר עשה אלישע. כן? אז אומר אברבנאל ש... סליחה, אז שואלים פה שאלה לכאורה, למה בא המלך ושואל את גחזי, תספר לי את כל הגדולות אשר עשה אלישע? למה? הוא פעם ראשונה נפגש עם אלישע? אנחנו ראינו שכבר ירד אליו עם יהושפט ומלך אדום, ואמר לו, אנחנו בצרה, ובא אלישע אומר לו, יבואו מים, ולא ירד גשם, ויבואו מים, ויהיה לכם מה לשתות, ואתם תלחמו עם מואב, ותנצחו אותם. והיה גם את הסיפור הזה עם המרגלים ששלחו כדי לתפוס את המלך, וכל פעם אלישע היה מודיע לו, והיו כמה וכמה סיפורים, והסיפור הזה שאומר שאה סולד בשקל, שאתיים סולדים בשקל, והמלך משמיע כל מחנה רם, אומר, אז מה פתאום אומר לו, ספר לי את הגדלות והנפלאות אשר עשה אלישע, כאילו, זה לא פעם ראשונה שאתה מכיר אותו. כן, אבל ניסים כאלה מיוחדים, אז אומר אברבנאל, לא שמע, כן. מה זה שמע? הדברים שקרו איתו, מה? זה הולך, מביא לו את כל החיילים של מלך הרם לארמון, כן? עושה אותם עבריים, מביא אותם לארמון, אומר, השם, קח את עיניהם, הופ, הולכים את העיניים, רואים בתוך הארמון של זה. אתה מכיר את אלישע, אז מה אתה מחפש מן גחזי? אומר אברבנאל כי הוא ראה את גחזי מצורע, אמר לו, למה אתה מצורע? למה אתה מצורע? מה קרה לך? אמר לו, זה בגלל הקללה של אלישע, בגלל מה שהיה עם נעמן, אמר לו, בגלל, אתה שלחת את נעמן לאלישע שירפא אותו, אה? בסופו של דבר, מי שקיבל את הצרעת היה גחזי בעצמו. אז אמר המלך, וואי, זה, יש לו כזה כוח גדול, הוציא את הצרעת מנעמן והעביר אותה אליך? בוא תספר לי עוד דברים שאתה בטח יודע, שאתה ראית אצלו ואתה בטח יודע, וזה דברים שאני לא ראיתי. את הדברים שהוא ראה, הוא לא צריך לספר לו. שאומר לו, ספר לי את כל הגדולות אשר עשה אלישע, את הדברים האחרים. שהוא רואה אותו מצורע, אמר לו, למה אתה מצורע? מה קרה? אמר לו, זה היה אלישע, היה בלגן, נעמן, הוא רואה ככה. אז בוא, תספר לי דברים אחרים. אתה היית אצלו משמש, נכון? אתה בטח יודע דברים גם נוספים שקרו אצלו. זה הסבר של אברבנאל. בדיוק אותה אישה נכנסה בדיוק. כן. ולפי הכלי יקר, הכלי יקר אומר שהוא שאל אותו, אם אתה משרת של אלישע, אז למה אתה לא מבקש מאלישע שירפא אותך? לא יודע שאלישע עשה אותו מצורה. הוא אומר לו, אם אתה, יש לך כזה אדון גדול שעושה כל כך הרבה נפלאות ונוראות, אז איך אומרים, למה הסנדר הולך יחף? אם אתה, יש לך כזה רב, לך אליו ותבקש ממנו. כן, אמר לו, זה בעיה, למה? כי זה לא בא על ידי מישהו אחר, זה בא על ידו. זה בא על ידו, זה אי אפשר לטפל בזה, כן. זה אומרים להבדיל, היה פעם אדם אחד שהיה גנב, כן? והפרנסה שלו הייתה ככה מיד לפה. היה גונב, עושה מדי פעם קופה, ואחר כך גומר עד הפעם הבאה. לא היה לו מקצוע אחר. והיה איתו השכן שלו, שהיה חי בצורה נורמלית. והשכן שלו מתחיל לחתן את הילדים, הוא רואה, מחתן אותם בצורה יפה. אמר לו, תגיד לי, איך זה שאתה מחתן את הילדים שלך בצורה יפה, ואני, שיש לי פרנסה קלה, לא מצליח לחתן את הילדים בצורה נורמלית? אמר לו, תראה, אתה צריך לעשות קופת חיסכון. עוגר בקיץ בין משכיל. אתה תיקח קופה, תעשה בחור, כמו שכתוב, ויקרוב חור בדלתו, כל פעם תכניס פרוטה, פרוטה לפרוטה יצריך לחשמון גדול, ואז אחרי כמה שנים, תהיה לך קופה גדולה, והיא יכולה לחתן את הילדים. אמר לו, זה, הפתרון הזה לא מתאים לי. אמר לו, למה? אמר לו, כי אני פורץ. אמר, אני פורץ בתים של אחרים. אתה בא אומר לי לעשות קופה, לנעול אותה, לשים בה כסף, אמר, אני אפרוץ את הקופה הזאת בשנייה אחת. מה עשיתי? זה להבדיל, זה גם אומר לו פה, אומר, זה אלישע, נכון, ריפא את נעמן,
והמתיק את המים, ועשה לכם כל מיני ניסים, והביא לך את החיילים לתוך הארון, ועשה לך פה עם הרעב והכל. אבל זה שקילל אותו, זה אומר, זה כבר... אם הוא קילל אותו, אין אף אחד שיכול לבטל את זה. רק אלישע יכול לבטל. אז אם היה רוצה לבטל, הוא היה גוזר עליו בכלל. אז לכן אמר לו, אם אלישע קילל אותך וככה נהיית, זאת אומרת שזה אדם גדול. אדם גדול, בוא תספר לי על דברים נוספים שהוא עשה. אז הוא אומר, והיא, הוא מספר למלך את אשר החיה את המת, והנה האישה אשר החיה את בנה, צועקת אל המלך על ביתה ועל שדה. ויאמר גחזי, אדוני המלך, זאת האישה, וזה בנה אשר החיה אלישע. כן? אז אומר פה שבדיוק איך שהתחיל לספר למלך על זה שאלישע החיה את הבן של השונמית, זאת מגיעה. כן? עכשיו כמה... כן, הקדוש ברוך הוא עשה את הכל בשכונה פרטית, כן? שאיך שהוא מדבר איתו על הסיפור הזה של אישה, כן, ברכת השונמית שיהיה לילד ואחר כך הוא מת ויחיה אותו, אז בדיוק מגיעה אישה וצועקת למלך על הבית שלה ועל השדה שלה, כן? ואז בא גחזי ואומר למלך, אומר לו, אדוני המלך, זאת האישה, וזה בנה אשר החיה אלישע. אומר המדרש פה, מדרש רבה, ברשת בחומה, ביקרא, אומר, ואם הוא מספר למלך את אשר החיה את המת, אמר רבי לוי, מצינו בתורה ובנביאים ובכתובים, שאין הקדוש ברוך הוא חפץ בקילוסו של רשע. כן? אומר, אנחנו רואים גם בתורה, גם בנביאים, גם בכתובים, שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לשמוע שבחים, על צדיקים ואדם רשע, כן? דברי שבח הוא לא רוצה. אומר, בתורה מנעים, לכתיב והאספה מיעטה ותמת תמי יקרא, כן? זה המצורה שהוא רשע, שדיבר לשון הרע וגרם צער לשני ובגלל זה נהיה מצורה, צריך להגיד שהוא תמה, תמה, לא להוציא מהפה של הדברים טובים. בנביאים אומר, לכתיב ויהי הוא מספר למלך את אשר החיה את המת, ואמר, זאת האישה וזה בנה אשר החיה אלישע. שואל המדרש, וכי הם היו עומדים מאחורי הדלת? מה, הם כאילו, איך הם היו מוכנים בדיוק כדי שהוא יבוא ויגיד, זה זאת האישה וזה בנה? אומר המדרש, רבנן אמרי, אפילו הם בסוף העולם, את ישם הקדוש ברוך הוא בהביאו, שלא יהיה אותו רשע לספר לפני הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, זה לא שזה היה במקרה שאיכשהו התחיל לספר, פתאום היא הגיעה, אלא כיוון שראה הקדוש ברוך הוא, שהוא בא לספר בשבחו של אלישע, אמר זה עדיף שיסגור את הפה שלו, שהשבחים לא יבואו ממנו, שהיא עצמה תבוא ותספר. אז לכן הוא אומר, גם אם הייתה בסוף העולם, היה מציס אותה כדי שתגיע לספר על נפלאות הקדוש ברוך הוא. בכתובים נכתיב, ולרשע אמר אלוקים, מה לך לספר חוקיי, ותישא בריתי עלי פיך. גם אצל נבוכדנצר ראינו שרצה לשורר הקדוש ברוך הוא, בא המלאך וסתרו על פיו. למה? אבל לא רוצה שידבר, לא רוצה שיספר בשבחו של הקדוש ברוך הוא. אין, לא, מעדיף שישתוק. זה... שאנשים כאלה לא ישבחו אותו. אומרת הגמרא בסנהדרין, בדף קוף עמוד א', כן? שמה, המשנה שמה מונה, את כל מי שאין לו חלק לעולם הבא, כן? אנחנו אומרים, כל ישראל, יש להם חלק לעולם הבא. אבל יש גם אנשים שאין להם חלק לעולם הבא. אז אומרת המשנה, האומר, אין תחיית המתים מן התורה, ואין תורה מן השמיים, אפיקורוס, היום אפיקורוס זה נהיה, השם מרחם, מכת מדינה. היום לכאורה... זה שאומר שהוא תאיסט, שהוא לא מאמין באף. זה היום, התאיסט היום זה מילה ש... זה כמו אנשים שמקללים מישהו ולא יודעים מה הם מקללים, כן? יש אנשים שאמרו איזה מילה וחוזרים אחריה והם לא יודעים מה הם אומרים, כן? הם חושבים שהם אומרים איזה משהו יפה והם לא יודעים שזה קללה, אז היום התאיסט זה אותו דבר. אדם אומר, אני התאיסט. למה התאיסט?
לא כי הוא באמת חקר והגיע למסקנה שאין הקדוש ברוך הוא. כי טוב לו לחיות ככה. טוב לו לחיות ככה. כן, יכול להיות לשתוק אם מחר נמות. אם תאמר שיש הקדוש ברוך הוא, צריך להגיש חשבונית, איך אומר שם, אני השם בוחן לב, חוקר כליות, ולתת לאיש כדרכה וכפרי מעלליו. זה, כן, אומרים גדול העצה ורב העלייה, אשר אנחנו פקוחות על דרכי כל האדם, לתת לאיש כדרכה וכפרי מעלליו. יש שכר, יש עונש, יש חשבון. לא כל אחד יעבור, יעשה מה שהוא רוצה והכל יהיה בסדר. אז זה מחייב אותו. מה אומר? אתאיסט. אתאיסט, סיים את הסיפור. היום זה דבר שמאוד מאוד קשה לקחת את זה ברצינות. היום אדם שאומר שהוא אתאיסט, לא רציני, לא רציני. אמר פעם אחד מחברי הכנסת החרדים, אמר למישהו שכבר עננו איתנו, הוא במקום שעקרו, אמר לו, כתב לענייני ספורט, אמור להבין בספורט, כתב לענייני כלכלה, אמור להבין מכלכלה, כתב לענייני מפלגות, אמור להבין מפוליטיקה, כתב לענייני חרדים, לא מכיר חרדים, לא ראה אותם ממטר, ומדבר עליהם כל היום דברים רעים. אמר לו, אתה כל הזמן אומר, אני שונא חרדים, אני שונא חרדים. אתה מכיר אותם? תכיר אותם, ואחר כך תשנא אותם. אבל אתה לא יכול לשנוא, אתה לא יכול לשנוא מישהו שאתה לא מכיר, אמר לו. אבל זה שהוא יכיר אותם. נכון, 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 כי הוא עשה משנאת חרדים קרדום לחפור בה. אחר כך הוא רץ לכנסת וקיבל הרבה מנדטים בגלל הדבר הזה. זה, הוא קיבל הרבה מנדטים. אבל כשם שקיבל הרבה, ככה בן לילה היה בן לילה עבד, ברוך המקום שעקר אותו מן העולם. אבל מה שאני רוצה לומר, זה שאנשים היום אוהבים להגיד, אני אתאיסט, אין הקדוש ברוך הוא, אני שונא את זה ושונא... לך תכיר, לך תעשה מחקר, תבדוק את הדברים מקרוב, אחרי שתגיע למסקנות שאין הקדוש ברוך הוא ושהחרדים הם תחתית המין האנושי, אז תשנא. אבל בלי להכיר, בלי כלום, להגיד, אני לזה. כן? זה כמו שאני אגיד, אין סינים בעולם. בסדר, אני אגיד, אז מה? אם אני אגיד שאין סינים, אז אין סינים. יש להרבה. אז המשנה מביאה, אבל עכשיו, אפיקורוס זה בעיה קשה מאוד, למה? כי אפיקורוס, זה הגמרא אומרת, זה מי שאומר, מה יענו לן רבנן? מה? מה יענו לן רבנן? מה עשית בשביל מדינה? אתה יושב ולומד, מה עשית בשביל המדינה? אתה נהרג באוהלה של תורה. זה דבר מסוכן. זה דבר מסוכן. דבר מסוכן, אני באמת לא יודע, זה... מה עשית בשביל המדינה? אני מתכוון לדברים מהזה, לא לחרדים. מה מסוכן? שזה אפיקורוס נקרא. אז אני אומר, בגלל שהיום הרבה כאלה, זה בעיה קשה, אני לא יודע מה יהיה איתם בעולם הבא, לא יודע. אני רוצה להאמין שאולי בגלל שהם עושים את זה מחוסר ידיעה, אז הם לא נקראים ממש אפיקורוסים גמורים, אבל ודאי שאפיקורסות יש פה, למה? כי אדם, כן, הולך משחק כדורגל. מגייסים אותו לצבא? לא. משחק כדורגל. לא. אבל אם הוא משחק כדורגל, איך יגייסו אותו? או יפסיק לשחק כדורגל 3 שנים? לא רציני. מה בחופשים? התאמן בחופשים? משהו קצר, אבל לא אומרים לו כאן 3 שנים וזה. 3 שנים כמו כל בן. יפה. אדם לומד, אדם משחק כדורסל, אדם יודע מה... כן, יש מוסדות של תיאטרון, מוסדות של אוניברסיטה, מוסדות של זה. אנחנו, כן, יש אצלנו לומדים, לא קיבלו מלגה אחת. לא תואר ראשון, לא תואר שני, שום דבר. אבל מה? אף אחד לא אומר למה זה מקבל כסף, למה זה מקבל כסף, למה זה מקבל כסף. מגיע לתורה, וואו, מה אני בחינם, אף אתם בחינם, והרמב״ם, וכל אחד נהיה לי בקי גדול בכל התורה כולה. ממש, כל אלה שמביאים את הרמב״ם, עשו סיום על הרמב״ם, ברוך השם. אז אפיקורוסים זה בעיה גדולה מאוד. אבל זה בעיה, אני אגיד לך למה. כי החרדים הרגילו את המדינה שהם לא רוצים כספים. אז התוצאה, ככה פתאום הם דורשים. הנה לערבים כמעט נתנו 53 מיליארד שקל בכנסת הקודמת. כמעט. אבל בסוף הכל השתבש. אבל תראה מה הם היו מוכנים לתת לערבים. יש הרבה אנשים. אבל למה לחרדים לא? יש הרבה אנשים שמביאים את הרמב״ם, אומרים, הרמב״ם אומר שאדם לא יפיל את עצמו על הציבור. כן, אבל בזמן הרמב״ם, כן, גם לא מימנו אוניברסיטאות ולא מימנו שום דבר. לא מימנו את רשות השידור ולא...
קולנוע ולא, ולא תיאטרון ולא כדורגל ולא כדורסל ולא אוניברסיטאות. לא ימנו כלום. לא ימנו כלום. בסדר, אל תפיל את עצמך על הציבור. אבל אתה לא יכול להגיד, תממן את פלוני ואת אלמוני ואת פלמוני ואת שלמוני, וכשאתה מגיע לתורה זה... לא, לא, הרמב״ם אמר, הרמב״ם אמר. אתה מקיים את מה שהרמב״ם אמר? הרמב״ם אומר, כל חייבים בתלמוד תורה, בין עני, בין עשיר, בין חולה, בין בעל איסורים, כולם חייבים בתלמוד תורה. אלה לומדים תורה? שום דבר. אבל לקחת את הרמב״ם ולהגיד, הרמב״ם אמר ככה. עכשיו, יפה, אל תגיד הרמב״ם אמר. זה כמו אחד שהשקיע את כל הכסף שלו בכובע יפה ואין לו בגדים בכלל. כולו ערום. הוא השקיע את כל הכסף שלו וקנה לעצמו כובע שעולה אלפי שקלים. שאדם שלומד תורה לא יפיל את עצמו על הציבור. שהציבור לא צריך לממן אותו. אני אומר, המדינה גם לא מממנת הרבה. כמה המדינה מממנת? 700, 800 שקל. כל השעון מגיע מאנשים שרוצים שיהיה להם חלק בתורה. מה, לא היה שכר וזמונו? לא היה... אנשים טיפשים, אנשים טיפשים, אנשים... מילא אם היו גם אנשים שהיו חילונים אומרים את זה טוב. אני שומע את זה גם מאנשים שקוראים לעצמם דתיים. אני לא מבין, לא מבין אותם. אתם לא מתביישים. במי אתם נלחמים? במי? אתם נלחמים בתורה? אז אל תהיה דתי, תוריד את הכיפה ותהיה כמו חילוני, מה? שוב, המצב הנורמלי שהיה כל הדורות היה שהיו מעט אברכים והרבה בעלי בתים. זה מה שהיה תמיד. היה קומץ קטן של אברכים, רובם היו יושבים ועובדים לפרנסתם. אבל כאן אדם שיעבוד לפרנסתו, כן, אם הוא לא יעבוד במקום מוגן, לא יישאר בכלל ירא שמיים. היום זה, הרמב״ם אומר שאם אדם, כן, אדם נמצא בסביבה שהיא סביבה רעה, שיברח למדבריות, שיברח ליערות, כן? למה? כמו שירמיה אומר, מי יתנה לי במדבר מלון רוחים ועזבה את כולם, כולם מנעפים עצרת בוגדים. אומרים בעלי המוסר, טוב, איפה היום יהיה יערות למדברות? אומר, איפה זה יערות למדברות? בתי כנסיות, בתי מדרשות. מה אומרים? לא, אל תהיה שמה. תלך ותהיה בחוץ ותחיה כמו גוי. מה נשאר? אם גם אלה שקצת נשארו פה, גם אותם תוציא החוצה, מה יהיה? מה יהיה? גם ככה כבר רוב הציבור בכלל רחוק מהתורה כי אם אתה חווה קשת. גם את מי שנשאר קרוב, גם אותו אתה רוצה להוציא. מסלימה, הפנקס פתוח ויד כותב. עין רואה ואוזן שומעת. למה לא, אני מתפרסם. מפורסם, בטח. עוד מעט יבקשו חתימות, עוד מעט. אז טוב, למה הבינו את כל זה? כי הגמרא מביאה פה את גחזי. עכשיו, היא לא מביאה את גחזי בגדר השלושה מלאכים ארבע אדיוטות, זה בהמשך. פה הגמרא מדברת על כל מי שאין להם חלק עולם הבא, כל הכופרים. כל הכופרים, כל המגלים פנים בתורה של חוק ההלכה, אלה שאומרים אין חלק בתחילת המתים וכאלה. והגמרא אומרת שלמה לגחזי, גם הגחזי נענש, אומרת הגמרא, מפני שקרא לרבו בשמו. שנאמר, ויאמר גחזי, אדוני המלך, זאת האישה וזה בנה אשר החיה אלישע. מה הפירוש? כל מה שהוא קיבל צרעת, זה היה בגלל שנשבע על השקר, ועשה חילול השם, ועשה הכל. אבל אם היה רק את הבעיה הזאת, אז בסדר, היה נענש בעולם הזה, היה מגיע לעולם הבא, חלק. אבל אומר, כיוון שקרא לרבו בשמו, הוא אומר, זה אישה וזה בנה, אשר יחיה אלישע. מה זה אלישע? זה חבר שלך? אחרי כל מה שעשה כאלה ניסים גדולים, אתה אומר, וזה אישה וזה בנה אשר יחיה אלישע, הראה שאין לו בכלל כבוד לתורה. אין כבוד לתורה. את השם אלוקיך תראה לרבות הם נחרמים. אין לך כבוד לתורה, אין לך חלק לא מהבא. זאת אומרת, היה לו את המכה שהוא קיבל פה של הצרעת על כל מה שעשה פה. אבל אם היה רק זה וזהו, אז היה מגיע למה הבא, היו אומרים לו, טוב, בעל איסורים, סבל הרבה פה, כיפר לו. אבל כיוון שקרא לרבו בשמו, לכן אומר, נענש, נענש ונטרד מחיי עולם הבא. אבל תקנו אותו. בסדר, אחר כך תקנו, בסדר. לעת עתה, הייתה, לעת עתה, היה בחוץ. בסדר, אבל בכל זאת, נכון, נכון. אבל באדם אנשים, לא מלאכים, קורא בן אדם, טועה, אומר... כן, אבל אנחנו צריכים לזכור, ואני אמרתי את זה כבר כמה וכמה פעמים, שאנשי המקרא לא היו אנשים שווה ערך לנו. הם לא למדו איתנו בבית הספר העממי.
והם היו רמי מעלה. כשהמקרא מדקדק על איזה משהו שעשה מישהו מאנשי המקרא, זה לא מה שאנחנו עשינו אנחנו. אם אנחנו היינו עושים אותו דבר, איך אמרנו רבי נפתלי מלופשיץ, את העבירות שהשליך החוזה מלובלין לים, הוא התכופף להרים. אמר לו, העבירות שלך זה מצוות בשבילי. אם אנחנו היינו עושים את מה שהם עושים, יכול להיות שבשבילנו זה היה מצווה. אבל מאדם בסדר גודל של גחזי, כן, הציפיות היו שונות. אני גם כן בזמנו הציע לי מרן הראשון לציון להיות להיות אצל מרן, מרן זה חזק לברכה, להיות לו שם, לפתוח לו הספרים, לחפש לו כל מיני מראי מקומות וכאלה. אמרתי לו לא, תודה רבה. למה? פחדתי שאולי אני ארגיש לאט לאט ככה קרוב, אולי קשה לי בלשוני, ואז או שאתחרט על זה כל החיים, או שכבר לא יהיה אפשר להתחרט. אז יכול להיות שאם היינו נמצאים אצלו, היינו מרוויחים רווחים גדולים שלא, שעכשיו אין לנו. בכל זאת זה היה איש אלוקים קדוש, אבל אני פחדתי. אני אמרתי, אני לא רוצה להגיע למצב שאני ארגיש אותו שהוא קרוב אליי. אני רוצה לשמור את המרחק. ויבא זרי בגחלתן שלא תיקווה. אתה רוצה להתחמם? תתחמם. מה? רצו לי שאני אהיה אצל הרב עובדיה, בבית שלו. שאני אהיה אצלו, אפתח אצלו. יש שם, היו כאלה שהיו פותחים אצלו ספרים, מראים לו כל מיני דברים שהיה צריך, אמרו, אפתח לי הספר הזה, אפתח הספר הזה. אתה מתאים לזה, אתה מתמצא. כן. זה מאוד היה מתאים לך. כן, לכן הציע לי את זה מרן הראשון ציון שיחיה. אבל אמרתי לו, אחר המחילה, הצעה מפתה, הצעה שיש בה הרבה כבוד והרבה כאילו אמון, אמרתי לו אני מפחד. לא אמרתי לו למה, אמרתי לו תודה רבה, לא אמרתי לו למה. אבל לא רציתי בגלל שפחדתי, אמרתי אם אני אהיה אצל הרב בבית, יכול להיות שבאיזה שלב אני ארגיש יותר מדי טוב, ויכול להיות שאולי אני אפלוט איזה משפט אחד שלו במקום, ואז או שאני אתחרט עליו כל החיים, או שלא יהיו חיים כדי שנוכל להתחרט. זה עדיף. זה, וזה היא בגחתן שלא תיקווה, זה לא פולקלור, זה אמיתי. שלום עליכם, מכילה. אני כבר נסיים. אז זה אדם צריך לדעת, זה, חכמים זה כמו תנור. אתה יושב יותר מדי קרוב, אתה נכווה. אתה יושב מדי רחוק, אתה לא מרגיש את החום. שב קרוב ותרגע. כן. שב קרוב, תרגע, זה הכי טוב. עכשיו. כן, לא עזר. זה כמו אש, זה כמו אש. אדם מכניס יד לאש, אפילו בטעות נשרף, אין. לא התכוונתי, דחפו אותי, אני בן אדם טוב, לא רצחתי, לא גנבתי. הכל טוב, כן, חשמל, זה אותו דבר, כן. זה חוק, זה לא דבר שאפשר לעשות אותו כלום. אומרים חז"ל, יהושע בן נון להבדיל, כן, אמר אדוני משה כלהם. לא אמר משה כלהם, אמר אדוני משה כלהם. אז לכן אפילו שקרא לו בשמו, הקדים אדוני, הייתה לו את היראה, את היראת כבוד, אמר, אדוני משה כלהם. אז זה סיפור אחר, זכה להיות ממשיך דרכו. זה שבשבילו אלישע היה חשוב כמו שאר האנשים, לכן נעקם החיון הבא. נפלט לו, נכון, נפלט. אמרתי, כמו אדם שהתחשמל בטעות, נפלט. אין מה לעשות. לדעתי זה לא בכוונה. נכון, אף אחד לא אמר בכוונה. אנחנו לא נכנסים פה לנבחי מחשבותיו של גחזי, אם זה היה בכוונה או לא. עשית? זה החוק. אין מה לעשות. אדם חוצה את הכביש באדום, דרס אותו רכב. בלי כוונה. אין מה לעשות. לא התכוון, היה אדם טוב. יגידו, יכתבו על המצבה שלו, זה מת בלי כוונה. בסדר. אבל מת. טוב. נמשיך ביום שלישי בעזרת השם.